גם לא, אלו הן דקות ראשונות בליגת העל. בינתיים אסולין מפתיע, בועט בקורה. הוא לא מגיע לכדור הזה והקורה מצילה אותו. ליאור אסולין, שנה שעברה הוא הייתה לו פציעה קשה, חזר מהפציעה. בינתיים יוסי אופיר עם כדור עומק לטל בן חיים בתוך הרחבה שיכול לבעוט ובועט. אוהד כהן שולח את הכדור הזה לקרן. הוא עושה את הכל בכדי להפקיע, ועשה פה תנועה מצוינת של שחקן גדול, והביתה גם הייתה מצוינת, אבל אוהד כהן בהצלה נהדרת, מנה 1-0 למכבי פתח תקווה. דנין. או. יחיאל מוריד את טל בן חיים לדשא, ויראה את מה שהוא מכיר, את הכרטיס הצהוב של איתן טבריזי. יש לי אדום ויש לי צהוב. אני מסתפק בצהוב הפעם. תבחר לך, הוא אומר לו תבחר לך. בחור בן 32 מפורטוגל. מליקסון, רביבו. עוד עמוד. פעם אחת זה היה בקורה הימנית, פעם שנייה בקורה השמאלית. ומכבי פתח תקווה צריכה להגיד תודה אם תרד להפסקה עם 0-0. פרננדש הוא זה שבועט למשקוף! מסובבת, מנצה לא מגיע אל הכדור הזה, ואחרי שתי קורות גם המשקוף מזדעזע לו. בינתיים הקהל של הפועל באר שבע מבחין במכה. הצגה, מגיע לו צהוב על העניין הזה, לא דחף אותו. וואו, אדום! כרטיס אדום, הנה האדום הראשון לעונת המשחקים 2010-2011, וההחלטה של איתן טבריזי מגיעה בעקבות הדברים שאומר לו השופט הרביעי רועי ריינשין רייבר. השחקן הזה, פרננדש, רוביל סרסור מסיים את המשחק אחרי 2.5 דקות, משיח, יכול לבעוט, והוא בועט! וואו, זה יכול להיות האס של המשחק. הכדור חומק סנטימטרים מקורת שערו של אוהד כהן. מליקסון, בסית ואסולין מתחננים לכדור הזה בתוך הרחבה, ואסולין מקבל, ואסולין נוגח, וזה 1-0 להפועל באר שבע. עמוק בתוך תוספת הזמן. ההזדמנות הגדולה של הפועל באר שבע מנוצלת הטוב, לא סתם מכבי פתח תקווה רצתה את הטייקו הזה, לא סתם היא בזבזה זמן, אבל אסולין, כמה ניסיון יש לו, לא סתם הוא הכובש המוכשר ביותר מבין כל השחקנים הפעילים היום בליגת העל. שער מספר 84 שלו, שער ראשון של הפועל באר שבע, הנה הניצחון, 1-0 על מכבי פתח תקווה. שים לב לתנועה של אסולין, איזה תנועה יפה של חלוץ גדול. הנה השריקה האחרונה, תם המשחק, הפועל באר שבע מלקטת 3 נקודות במשחק הפתיחה שלה מול מכבי פתח תקווה, והיא עושה את זה עם השער האחרון של המחזור הראשון. ליאור אסולין מסתנן, נוגח ומכניע את מכבי פתח תקווה. שער משמעותי מאוד שקובע את העובדה הזאת שבאר שבע יוצאת לדרך ברגל ימין. ניר קלינגר יכול לחגוג לעצמו חזרה יפה לליגת העל, ומכבי פתח תקווה צריכה להפיק ולהסיק הרבה מאוד מסקנות מהמשחק הזה.